הדירות זה ביי פרודקט. את בסוף מתעסקת עם אנשים. אתה חי בתוך הקישקי של הבן אדם במשך תקופה. אתה מכיל את השיגונות שלו, את הקשיים שלו. יש לו דירה אחת, וזה החיים שלו. על זה אנחנו מתעכבים. ומבחינתו זה לא משנה שיש לי עוד 10 או 50. והסיפור שלו זה הסיפור שמעניין, ושם אני אהיה. ומבחינתו אני מטפלת רק בדירה שלו. וזה מה שאנשים צריכים להרגיש שהם ניגשים לתהליך של ליווי מתווכים. שזה לא עוד 500,000 לפה, עוד 50,000 לפה. זה לא העניין. העניין הוא האם יש לי ביטחון בתהליך. האם מישהו רואה אותי, מלווה אותי יד ביד. אני לא איזה מספר בשבילו. שם זה הפיצוח. שם אני ארגיש בית. ולא סתם אנשים נשארים חברים שלי אחרי הדבר הזה. לא סתם, כי בסוף את איתם בתהליכים כל כך אינטימיים, שאי אפשר שלא. אני הרבה פעמים אומרת, למצוא דירה זה בסוף איזשהו מכלול של פשרות. זה מתחיל מאוד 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 רומנטי, וכל אחד גם איכשהו בטוח שבתקציב שלו אפשר למצוא את העולם, אבל אפילו בתקציב של 3 ו10 ו20 מיליון, תמיד צריך טיפה יותר. וכשמבינים בסוף שזה לא משנה מה, תמיד יהיה טיפה יותר, אז אני תמיד אומרת, זה לחיות עם הפשרות. עם מה אני לא מוכנה לחיות, אל מול, וואלה, סבבה, אני טיפה אתפשר על זה. כל החיים זה איזשהו מכלול של פשרות.